אף אחד ואף אחת בעולם לא יצליחו להוריד מעם ישראל את התפילין שלהם. כי שם השם נקרא עליך וירו ממכה, דווקא בימים כאלה מתוחים, כולנו חייבים להניח תפילין, אסון מירון, שומר החומות, טילים, אזעקות, בלגנים, מתיחויות. בלי התפילין, מה עם ישראל שווה? עם ישראל חי וקיים פה, מול הבית של תמר זנדברג, מביאים תגובה, לא במריבות, לא בוויכוחים, לא בצעקות, פשוט באהבת חינם, מראים שעם ישראל חי וקיים לעד. אמריקאי.